היי חבר'ה, נעים להכיר, אני אביעד, גר בתלם, בהר חברון. מכירים? לא נראה לי. זה לא סתם עוד חור, זה אשכרה עוד מגדל של אור. יאללה, בואו אחריי. אז בעצם יש כאן יחידה עילית שמפיצה אור בכל הסביבה. עכשיו אני בדיוק בדרך למפקד שלי, הרב שמולה. בואו, הוא יספר לכם איך זה התחיל. היי אביעד. מה העניינים? בסדר, ברוך השם. טוב הרב שלי, אספר לכם איך הכל התחיל. ערב ליל הסדר תשע"ד, שבועיים אחרי החתונה. אשתי ואני מחליטים שאת ליל הסדר אנחנו חוגגים, לא בבית, אלא עם חיילי צבא הגנה לישראל במוצב תרקומיה שבהר חברון. אנחנו מגיעים למוצב שעה וחצי לפני החג ומתחילים בהכנות לקראת ליל הסדר הגדול. כשעה לפני החג, מערכת הכריזה מופעלת והחיילים בריצה לכיוון הג'יפים, לוקחים את הנשקים, המוצב מתרוקן בתוך שניות ואנחנו מסתכלים ימינה שמאלה לראות מי נשאר כאן עוד איתנו, ואנחנו מוצאים רק את הטבח. הטבח מעדכן אותנו שהיה פיגוע ירי כקילומטר מהמוצב. בערב חג הפסח, מספר דקות לפני כניסת החג, נרצח ניצב משנה ברוך מזרחי זיכרונו לברכה ונפצעו שלושה נוספים. עם הצער הגדול אנחנו ממשיכים בהכנות לליל הסדר. יחד החלטנו שאנחנו מחכים לחיילים שיחזרו מהפעולה, יחזרו מהחיפושים אחרי המחבל ונחגוג יחד איתם את ליל הסדר. בשעה שתיים בלילה חוזרים למוצב כל הג'יפים, כל החיילים, כאשר אליהם מתווספים עוד כוחות גדולים מאוד של תגבור שהגיעו לעזור בחיפושים אחרי המחבל. כששמעתי שיש להם רק שלוש שעות שינה, אמרתי לעצמי, ליל הסדר כנראה כבר לא יהיה כאן. אבל כל כך נדהמתי כשכולם רצו לכיווני ואמרו, הרב, אנחנו רוצים ליל הסדר. אמנם זה היה ליל סדר קצר מאוד, אבל זה היה ליל הסדר העוצמתי ביותר שחוויתי בחיי. מתוך אותם שעות קשות של הפיגוע והחיפושים אחרי המחבל, הנצח ישראל שלא ישקר וששום דבר לא יכול עליו, העיר בי ובכל החיילים, ויחד שרנו ורקדנו. החלטתי, יחד עם אשתי, שמליל הסדר הזה אנחנו יוצאים ולוקחים את המקום הזה, את כל האזור הזה, כפרויקט חיים. נקים כאן בית חב"ד ותהיה כאן פעילות עם כוחות הביטחון והתושבים לאורך כל השנה כולה. אנחנו נפגשים פעם בשבוע סביב איזשהו משהו מפנק לחיילים שבאמת עושים המון עבורנו, יושבים ומפתחים שיח יהודי. בחגים כמובן, הם לא מקופחים. שמחת החג מגיעה אליהם לכל מקום שהם לא יהיו. בכל עמדה, בכל מוצב, על כל גבעה. פתאום שמוליק מחב"ד מגיע עם רכב וחנוכיה למעלה, עם שירים שמחים. פשוט הביא לנו סופגניות, ועשה לנו שמח, והביא לנו את המצב רוח. אתה רואה שהעבודה שאתה עושה פה זה לא לחינם, ובאמת מכבדים את זה ומעריכים את זה. עושים לנו ערב פיצות, גם שאנחנו לא במוצב, אנחנו בפילבוקס, באים אלינו עד לפילבוקס, נותנים לנו גאווה ואנחנו רוצים להגיד תודה רבה. זה עוד מחמם אותנו ונותן לנו כוח להמשיך. במהלך השנה מתקיימת פעילות רחבה מאוד עם התושבים, ילדים, נוער ומבוגרים, שיעורי חסידות, פעילויות מתאימות לכל הגילאים, הכל בשביל להפיץ את האור ולהביא גאולה שלמה לעולם. מגיע לנו פעם בשבוע לישיבה, אומר לנו שיעור תורה. שוב הרעייתו, אתה נכנס אליהם לבית, אין שעות. הבית חם, הבית תמיד פתוח בשבילך. שאלתם מה התפקיד שלי? אני הקמב"ץ. אני הולך עם שמוליק לכל פעילות, לכל המקצועים. אז מה אם אני רק בן 14? אתם השותפים שלנו להמשיך ולהפיץ כאן את האור עד לגאולה האמיתית והשלמה. תלם זה לא סתם חור, זה אשכרה מגדל של אור.